כריך לבית ספר? אני בטח שזוכרת, כי אני יודע כמה זה היה חשוב לי ואבא, כמה זה היה חשוב לי כספורטאי. אני חושב שהידע שיש לי היום הוא מאוד שונה ממה שהיה לי פעם, אבל מהיום שאני זוכר את עצמי תמיד החל בארוחת בוקר, דגני בוקר בעצם, של שעה 7:30, לשבת לקרוא את העיתון בבוקר, לאכול, לדבר עם אבא ואמא לפני שהם יוצאים לעבודה, כמו שאני הולך לבית ספר. משם זה סנדוויץ' של ארוחת 10, ואמא תמיד ניסה להקפיד שאני אוכל טונה וקצת קוטג' ודברים כאלה לבית ספר. ואכלת? ואכלתי, בעיקר, כן. אני חושב ששם גם הגיע הגובה, אני חושב ש... טיפול שנקרא קולון הידרותרפיה, שזה למעשה טיפול שמנקה את כל מערכת המעי הגס. קולון הידרותרפיה הינה השיטה האולטימטיבית לניקוי רעלים מהגוף. זהו למעשה הטיפול הבטוח והאפקטיבי ביותר כיום לסילוק רעלים מהגוף.